שרציתי לדבר איתכם היום היא על שכר מינימום. כל עובד בעצם זכאי לקבל שכר ממעסיקו. גובה שכר המינימום המעודכן להיום, למרץ 2020, עומד על 29.12 ש"ח לשעה. זכות נוספת שככה מתקשרת זה שכר מותאם. זה אומר שבעצם קיימת אפשרות לקבוע לעובד בעל מוגבלות שכר מותאם. בעצם הוא מותאם לכושר עבודתו. גובה השכר המותאם נקבע באמצעות מאבחנת שמגיעה מטעם משרד הרווחה למקום העבודה, ומשווה את העובד עם המוגבלות לעובד ללא מוגבלות בתפקיד דומה. אנחנו יועצות ההשמה בעצם מגישות עבורכם את כל הטופסולוגיה ואת כל הטפסים שצריך למשרד הרווחה על מנת שתגיע בעצם מאבחנת לקבוע את השכר שלכם. ובעת הגעת המאבחנת אנחנו נהיה נוכחים יחד איתכם במקום העבודה ונדאג להבהיר לה את כל החוזקות שלכם יחד עם המוגבלות שלכם וכדי שתוכלו בעצם לקבל את הטוב ביותר. זהו הפעם, עד כאן, שיהיה יום נפלא. ביי.